ובכן, בפתח שידורנו, האוניברסיטה הפתוחה. כולם ביחד. רק שתדעי, לפני שבועיים נסעתי לכיוון צפת ליחידה עם עמית, גם כן חבר שלי, זה שהייתנו באילת. ובדרך, בכביש הסרגל, הכביש שמוביל לעפולה, אני נוסע לי לענתי, מדברים, מעבירים חוקיות. פתאום קופצים לי שני שוטרים לכביש, חוסמים לי את הנתיב ומסמנים לי לרדת הצידה. אני ככה בהפתעה גמורה מסיט את הרכב ימינה ובולם לי לענתי. פותח את החלון, ניגש אליי שוטר במבט מאיים. 120, אה? למה לאן אתה ממהר, חבוב? אני אפילו שלא שמתי לב שנסעתי על 120, אמרתי לו, וואלק, לא שמתי לב, בקול תמים. ויצאתי מהרכב, קיבלתי את הדוח. לא, אבל העניין הוא לא כל כך פשוט. ביוני, דרך אגב, יש לי משפט מול שופט וכל החרטטינה הזה בבית משפט. אז בינתיים אני נוסע לי לענתי, שומר על התחת בשביל לא להתאפס. רציתי לשאול אותך, את זוכרת איך אני נוסע? אף פעם לא שאלתי אותך אם פחדת לנסוע אותי או משהו כזה. כי מדי פעם באים אליי אנשים ואומרים לי שדי מפחיד לנסוע איתי, ואני לא לוקח את זה בתור מחמאה. בינתיים השמש שם יוצאת לבחוץ, אז אני אשמיע לך פה עוד איזה משהו שקצת אנטיקה, אבל שיר, את יודעת שתמיד בדרך כלל משמיעים אותו ברדיו ביום שישי ככה בצהריים, את יודעת? שמגיע... זה מתוק, שתי ילדות קופצות בקלאס, זה מתוק, וטוב, וטוב, וטוב לי על הלב, טוב, טוב, טוב. יום יפה, טה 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 טה